הבטחות צריך לקיים. אני הבטחתי לעצמי שאני לפתח את הרשתות שלי, לעשות פוסטים בארבע שפות. באנגלית אני לא בטוחה כי אני שונאת את השפה, אז נראה אם זה ילך. בכל מקרה, אז הבטחות צריך לקיים. והבטחתי, החלטתי שיום ראשון זה יהיה היום של שיתוף בעברית, תחילת השבוע. אז אמרתי לעצמי, זה יעזור לי גם למצוא יותר מוטיבציה וכאלה. בגלל שזה התחלה, וגשום אצלנו, ורוח חזקה, 60-70 קילומטר בשעה, עם גשם, תקשיבו, זה ממש לא כיף. בצרפת הכל סגור, מזג אוויר כזה, אז ממש, זה עושה איזה משהו במוח גם. בכל אופן, אז אמרתי, אם הבטחתי, אז הבטחות צריך לקיים. כאן, אני חושבת שאני אתחיל רק בדבר אחד, קצר, כי בינתיים אין לי משהו להגיד יותר מזה. אני גאה בכם, תקשיבו, אני גאה בכם. נקודה.